מה יהיה הדין אם אדם אמר מחיי המתים הוא כבר חתם מחיי המתים לדעת השולחן ערוך זה פשוט וברור שצריך לחזור לראש התפילה כן הוא לא יכול לחזור לעתה גיבור אפילו שהוא לא התחיל עתה קדוש צריך לחזור לראש התפילה הרי הזכרתי קודם שמרן כותב שאפשר לומר גם שלדעת הרמב״ם אפילו אם לא סיים את הברכה חוזר, חוזר לראש התפילה קל וחומר כשסיים חוזר לראש התפילה זה הלכה פסוקה חד משמעית בשולחן האור ישנם כמה אחרונים הבא החיילי הרבה כמה אחרונים שאומרים שלא שאם הוא לא התחיל אתה קדוש צריך לחזור לה גיבור הקף החיים בא וטוען שצריך להגיד כאן ספק ברכות להקל ולחזור רק לאתה גיבור כך אומר הקפיים כנגד זה יש שתי תשובות חשובות דבר ראשון שולחן ערוך מרן השולחן ערוך פוסק שצריך לחזור לראש כן ולפי דברי מרן אנחנו רואים שבראשונים מרן למד בדברי הראשונים שזה מוסכם שכל מה שכתבו הראש וההוויה והטור שחוזר לה אתה גיבור זה דווקא כשהוא באמצע הברכה ולא כשהוא סיים את הברכה זה דבר ראשון אבל יש פה נקודה יותר חשובה מה זה ספק ברכות להקל? ספק ברכות להקל המשמעות היא שב ואל תעשה עדיף אל תיכנס לספק בעניין של ברכה לבטלה עכשיו בואו ונחשוב לדעת מרן אם אדם לא יחזור לראש הוא יחזור לה גיבור אז מה יהיה הדין לדעת מרן מה הוא עשה הוא היה צריך לחזור לראש הוא התחייב כבר בברכה הראשונה והוא התחיל מהברכה השנייה אז יוצא שהאיש הזה אומר עכשיו שמונה עשרה ברכות לבטלה כל התפילה שלו בבטלה נתאר נטע... לעצמנו יבוא איזה יהודי שיש לו סידור והעמוד הראשון חסר זה מתחיל בעתה גיבור הוא יתחיל להתפלל בעתה גיבור <laughs> זה לא תפילה חז"ל תיקנו 19 ברכות וזה מעכבות זו את זו ולהלכה אנחנו פוסקים שאפילו הסדר שלהם מעכב אם אדם הופך את הסדר יגיד רפאנו ואחר כך ראנה בעוניינו גם כן זה מעכב הסדר של הברכות מעכב אנחנו רואים שאם אדם טעה ולא שאל טל ומטר בברכת השנים והוא נזכר במודים למשל בחורף אז מה הדין? הוא חוזר לברך עלינו וממשיך משם והלאה על הסדר זה לא מספיק שהוא יתקן את הברכה הזאת אותו הדבר בקיץ אם אדם אמר ברך עלינו במקום ברכנו אז הוא צריך לחזור לברכנו ולהמשיך על הסדר גם הסדר של הברכות מעכב קל וחומר שהברכות עצמם מעכבות אז כאן זה כמו חרב פיפיות אם תחזור לראש אז נכון לדעת הבח והאליה רבה אתה עשית את הברכה הראשונה ברכה לבטלה לא היית צריך להגיד את זה היית צריך להתחיל בשנייה אבל מצד שני אם אני אתחיל בשנייה אז אני גם אעשה אה, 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 לדעת מרן קודם כל זה אני עושה נגד השולחן ערוך ונגד כמה וכמה ראשונים שמרן לומד בדבריהם שצריך לחזור לראש וגם אני עושה את כל הברכות עכשיו אני כאילו לא התפללתי גם לא התפללתי וגם אמרתי שמונה עשרה ברכות לבטלה אז לכן כששוקלים את הדברים בוודאי שאם אדם אמר מחייה מתים חוזר לראש